שלום לכולם. אנחנו, בוא נגיד ככה, הפרק הקודם, החלק הראשון של העולם הזה, לא עלה כי היה לנו בעיה קצת בתוכנה. זה כן עלה. לא, של החלק הראשון. נכון, זה כן עלה. של השתי שניות. נכון, לא עונה על זה, סליחה כבר. אני יודע בסרטון, אבל לא שמעו אותי כל כך בגלל הרמקול. מה זה? טוב, אז כן, אנחנו מצטערים על זה. אנחנו... נעלמו לי גם הדברים. השני של האי, וכל מה שיש שם זה כלום אחד גדול. רק היה קול. קצת, וזה לא כזה עזר להם. אני הולך... לא, תעזור לי פה, אבל אין לי כלום לעזור לך. יש לך את הפיקקס שהבאתי לך. נו. אני הולך להביא לך ברצים. טוב, תלך להביא. וכן, אין לו הרבה דברים כי הוא בן זה. שלום. חזרנו, היה לנו קצת בעיות, אנחנו רק קראנו עץ. זה מה שהיה. אם אתם שומעים נביחות של כלב, זה הכלבה שלי. סליחה על זה. נגד. אוקיי, נראה לי שגמרתי פה לשבור את הרבים של הבית. כן, גמרתי, זה היה קשה. זה גם קשה מאוד לקרוא את זה. אני מחליף פה רצפה. לרצפה הלבנה, לגג לבן. כן. יש לך? לא. הבאתי לך את ה-15. אבל נעלמו לי הדברים. כל מה שהיה להם פשוט נעלם. אני מצליח לחזור ביתה כי מתחיל להיות לילה. אני יודע, אני הולך לידינו רק להביא את הפרות. וכסה. בואו, רוצים שתיל? אני. שלי. כמה כסה? מעניינים. טוב, יש לי ארבע סטייק. ובאתי מסמץ. כך. לא צריך. תכין את זה ותכין לו איזה קירות. מה להכין? תכין קרשי עץ ואז תכין קירות. כאילו תעשה את הקירות. אוי, נפל על תורש. אין לנו הרבה תורשים. בטעות הכנתי קערות. קערות? כן. בקערות. טוב, זה לא אותו עץ, אבל זה מה שמצאתי. זה לא נורא גם. אנחנו בינתיים צריכים לפחות בית. אז כן. וואי, אין לי כוח. קח את זה. אבל אני מספיק חוצה פה ובונה את הרצפה עכשיו. מה זה? סלאבס. למה? זה חוסך לנו בלוקים. כל 3 בלוקים זה מתחיל לנו 6. בוא לגרבל שנייה, תקבל מתנה. לגרבל. לא צריך. תקבל אותו. תקנה על הקירות. נגמרו לי הסלאפס. בוא תכין עוד. הכנתי בטעות סטאק. חשבתי שיש לי רק... מה? שלמה? של עץ. רוצה אותו? לא. רוצה 13 מהם? תעזור לי לשבות הרצפה ותשים קירות. טוב. זה מה שאני רוצה. תקרא. נכון, היא לא אומרת זה.
אני הולך להביא קצת מהבלוק הלבן. אבל לילה. ואין לנו כלום. יש לי. לא ללכת להביא. אני לא אוהב את הבלוק הלבן הזה, הוא מכוער. אני כן. גם. לא ללכת להביא מהעצים האלה או כאילו בבוקר? כן. טוב, אנחנו בינתיים מוגנים מהכל חוץ מהכבישים האלה. אני פה. עין של הכביש. רגל, תביא את הפה. היא לא יכולה לסתום. וגם שהוא נמצא יותר חזק. אין לי אוכל. אתה רוצה? יש לי. לא, אני בשל. היה לי אבנים. אני אכין פרנס. יש לך קול? אני אכין עם הקערות שאני לא צריך. שימוש טוב לקערות. אני מציע לכם. קערות. איפה אותה? אין. קערות לכל בוקה. זרוק. תפוס. זה מהפסה. נם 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 נם. טוב, אחרי זה אני אשאיר אותה. ציץ. נם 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 נם. מה? אכלת 2? כן, כי היה לי רק 3 אוכל. אז איך זה הגיוני? שמה? לקחתי את זה. יש לי 3 אבל. והיה רק 4 בסך הכל. אז אוקיי, באג, תודה לך. אוקיי, נהיה לי חשוך פה. מה? אתה לא רואה? אני רואה, אבל זה... אני הולך להביא לפיד. אני יודע למה, כי התנור גמרנו לבשל בו. נכון. אני זוכר מרצפה. אתה צריך... לא, תשבור את זה, תשבור, אני רק לי קצת סלאפ, ואז אני יכולה. אם אתה רוצה... תזרוק לי קצת. קרות מאחוריך. שלום. הבאת לי כל כך הרבה. איך הבאת לי בכמות אדירה כזאת? אין לי את אותו עץ, אחרת הייתי מכין... מה את זה? נגמר לי הסטאפ. מה? לא תשבור את העצמך זו. אין. ייי. קיבלתי עוד אחד. בוא נעשה כמה שנייה. אתה רוצה לעשות אותה? אין לי אבל... מה זאת אומרת בית נקי? כל הבית שלנו כבר נקי, הסתכל. נעשה שתי קומות, זה מגניב. מגניב לעלות עם... היי. ועוד פעם, לג. כמה למעשה אוקיי, נראה לי שזה הזמן הטוב לסיים את הפרק. סמנו בלייק, סובסקרייב, מקווים שנהנתם. יאללה ביי.